אני אתן איזה הקדמה לאט לאט, טבלה. אתה מעלה את זה? ולאחר מכן אציג בפניכם כמה סוגי בצקים, ואתם תצטרכו להגיד לי על כל בצק מה דינו ולמה. תאר לעצמי שיהיה פה מלחמה לא קטנה, אבל כדי שכולנו יהיה לנו את הכלים כדי לדעת איך לדון ולפסוק, אז אני אקדים הקדמה. אני כבר אומר לכם, אנחנו בהמשך נצטרך לדבר מה דינו של ג'חנון, מה מברכים עליו. אבל לא סתם שואל מה מברכים, המוציא או מזונות. יש פה שאלה בתוך שאלה, מה הדין אם קבעתי סעודה על הסוגי מזונות שאני אגיד, הבנתם? הרי כולנו יודעים שבמזונות, כולנו יודעים שבאכילת מזונות, גם אם אתה לא המוציא, כולנו יודעים שגם אם אתה לא המוציא, ברוך הבא, ברוך הבא, גבוה הבא. אנחנו, תן לי רק רגע, מה עשית לי אתמול, זה לא יחזור, יעקב. תקשיב טוב, רק שאני נותן רשות הדיבור, בסדר? אתה שואל אותי באמצע ולפעמים אתה מוציא אותי רק רגע מה שאני רוצה לומר. הבנת חכם יעקב? ואני חשוב לי לשמוע מה שאתה אומר, אבל שאני אתן לך את רשות הדיבור. אנחנו רוצים לברר נושא, אמרנו הלכתי. כולנו יודעים שיש דברים שמברכים המוציא, ויש דברים שמברכים עליהם המזונות. אבל בתוככי המזונות, יש כאלה שאם קבעת עליהם סעודה, אז הם כבר נהפכו להיות כלחם לכל דבר. אני גם אסביר למה, כן? יש כאלה שאם קבעת, אם אני אגיד לך נאמר שקרקרים המצויים של אוסם, נכון? קרקרים האלה, שאני מברך עליהם בורא מיני מזונות, כן? שאני מברך על הקרקרים האלה בורא מיני מזונות, אז כולנו יודעים שאם אני קבעתי סעודה על קרקרים, ישבתי עכשיו לאכול כמות לא מבוטלת של קרקרים האלה שברכתן מזונות, אבל הנה אני אוכל 1 ו2 ו3 ו4 והגעתי לשיעור של יעקב של 216 גרם ומעלה. אם יש לי 216 גרם וזה דעתך לאכול כמות כזו, המזונות הזה כבר לא ברכתו בורא מיני מזונות, אלא המוציא לחם מן הארץ. אנחנו נוטלים עליו ידיים, מברכים המוציא, לבסוף ברכת המזון. הבנו? אף על פי שברכתו נברך גם על נטילת ידיים. אמרתי שזה כבודו שואל, דיברנו כבר על זה כמה פעמים, כך נראה לעניות דעתי, וככה ההלכה רווחת, בסדר? המוציא לחם מן הארץ לכל דבר. ישנם סוגי מזונות חכם העזרא, שכמה שתקבע עליהם סעודה, לעולם לעולם יישארו בורא מיני ולבסוף. הבנתם אותי? כן או לא? ישנם, הבנו, אנחנו מדברים דברים ידועים לכולם. ישנם סוגי מזונות. קוסקוס. מה אתה מברך על קוסקוס ירון? אני אומר עכשיו את הדברים הקלים. מה אתה מברך על קוסקוס? בורא מיני מזונות קוסקוס. אכלת בסוף שיעור כזית, מה אתה מברך בסוף? איך? על המחיה. אכלתי גיגית של קוסקוס, מרוב שהיא טעימה, כן? מה אני מברך בסוף רואי? על המחיה. קוסקוס, כמה שתאכל ממנו, לא 216, כן? גם אם תאכל ממנו 8200. לבסוף לעולם ברכתו הערן מה? על המחיה. עד כאן ברור? כן. ואם ישאלו אותך ירון למה? כי כדי להפוך אותי ממזונות להמוציא, צריך שיהיה עליו תוריתא דנעמה. מי יודע מה פירוש המילולי? מראה, תואר, תוריתא, תואר, לחם. ישנם קוסקוס נראה כמו לחם, לעד לעולם לא, כן? עכשיו אני כבר מוסיף, מיד מוסיף, שכל מזונות שהוא עבר הליך של בישול ולא הליך של אפייה, מאפה תנור. כשאני אומר מאפה תנור זה לא דווקא מאפה תנור, מה שאנחנו אומרים תנור, זה יכול להיות גם על מחבת, כן? ואפילו שמתי קצת שמן במחבת, אומר מרן, אבל השמן לא היה שמן עמוק, אלא שמן שמה, שלא ידבק, בסדר? זה נקרא עדיין אתה והאש. אתה והאש, בלי משקה, זה דינו כמאפה תנור.
הבנו? אבל אם אתה נגיד בישלת, או טיגנת, בסדר? בישלתי או טיגנתי, אז לאותם דעות שבצק כזה הוא מזונות, אז הוא מזונות עד הסוף. גם אם קבעתי עליו סעודה, אני תכף רוצה להציג בפניכם כמה שאלות, כמו בצק הנקרא לחוך. רואי, יודע מה זה? אתה לא יודע מה זה, יודע? לחוך. או בצק הנקרא ג'חנון. יודעים מה זה או לא יודעים? יודעים. או בצק הנקרא מלאווח. הגיע לאמריקה הדברים האלו או שזה לא קיים פה? יש הכל? יש גם בפסח. כן, פסח. מה, גם בפסח יש מה? יש מלאווח. יש מלאווח, כן. קשר לפסח כמובן, כן? אז זה סוגי בצקים. כשאני אציג את הכללים, אתם תצטרכו להגיד לי מה אתם חושבים על כל אחד ואחד מהם. לא עם ברכתו המוציא או מזונות, אלא אם קבעתי עליו סעודה, האם הוא יהפוך ממזונות להמוציא? האם הוא יהפוך מעל המחיה לברכת המזון? בסדר חברים? טוב, בואו ניגש לעבודה ולמלאכה. פה אני רוצה לשמוע מכם חילוק כדי שאני אכנס לראש שלכם, שבלי הנראה הוא חריף וישר מאוד, אז אני רוצה לשמוע אם אנחנו יודעים את ההגדרה כולנו. מרן כותב בסימן קוף סמך חט, הוא נקרא סימן, איך אתה קורא לו תמיד ערן? כסח. הוא לא סתם קורא לו כסח, כי זה סימן שהם התכסחו הרבה עם רבי רבות בשיעורים, כן, ידוע. סימן קוף סמך חט, סעיף זין. מרן פה בעצם מביא את כל השיטות והפירושים בראשונים, מה זה נקרא פת הבאה בכסנין. פת הבאה בכסנין. שמה מברכים עליו? בורא מיני מזונות. הנה אני אומר לכם. ואם קבעת עליו, מה מברכים עליו? המוציא. עכשיו מה זה הפת הבאה בכסנין? מה ידוע לך עזרא לפרש בפת הבאה בכסנין? לא, תגיד לי, אני רוצה מהשורש. הכל מתחיל, מה פירוש המילה כסנין? האם זה לשון כיסים כיסים? ואז תצטרך להגיד לי מה הפירוש איך זה נראה הבצק הזה. האם הפירוש כסנין מלשון כוססים? ואיך נראה מה הבצק הזה? הבנתם אותי? אני קורא מרן, כל פירוש שאני קורא, אתם מסבירים לי. קוף סמכת, סעיף זין. תקשיבו טוב, כי אחר כך אני שואל שאלה. אומר מרן, קוף סמכת סעיף זין. פת הבא בכסנין, מה מברכים עליו? איך? בורא? ולבסוף? על המחיה. יש מפרשים, פת שעשוי כמין כיסים, שממלאים אותם דבש, או סוכר ואגוזים, ושקדים וטבלין. והם הנקראים בלעז ראש קליאש. זה השם שלהם, מרן רוצה לעזור לנו שידעו. פירוש ראשון, מה זה פת הבא בכסנין? שממלאים אותם כיסים. בסדר? מה ממלאים? אני עושה בצק. הבצק עצמו, מה הוא? בצק רגיל. הבצק עצמו הוא בצק רגיל, נכון או לא? אז איך הוא נהפך למזונות? את הפירוש הזה. איך? שממלאים אותו בדברים בפנים. מה פירוש ממלאים אותו? אני עושה בתוכו, מה? כיסים כאלה, ואז אני יוצק לתוך הבצק, כן? הבצק עצמו, אם אני אבודד אותו ממה ששמתי בתוכו, את מה? את כל התוספות האלה של דבש, או סוכר, או אגוזים, שקדים, טבלין. אם אני מבודד את הבצק וטועם אותו, מה אתה טועם, רואי? בצק רגיל של לחם. אז איך הוא הפך למזונות? כי עשיתי אותו כאלה כיסים ממולאים, ובכיסים הממולאים האלה מה שמתי? דבש. מה שכותב מרן. דבש. עכשיו, אם אני אקח פרוסה של לחם, של אנג'ל, של ברמן, לחם רגיל, בסדר? ואני מורח דבש עליו. מה אני מברך עליו? המוציא. אז מה ההבדל? הרי אמרתם הבצק אותו בצק. מה השתנה? אומר נאור, פה זה נאפה איתו. פה הבצק היה בצק לחם לבד, ועכשיו הרבת בו מה? ממרחים. יפה, זה ההבדל. זה שהרבת עכשיו זה לא משנה מה תערב. מתי הוא הופך להיות מזונות? כשהוא נאפה בצורה של כיסים עם הדבש. בסדר? יפה מאוד, זה לחם בצק רגיל. אבל אם הוא נאפה ככה לפירוש הזה, הוא נהפך להיות מה?
מזונות. עכשיו תסבירו לי את ההלכה י"ז, ברשותכם. אומר מרן, ההלכה י"ז, פשטידה, הנאפת בתנור בבשר, או בדגים, או בגבינה, מברך עליה המוציא ברכת המזון. לקחתי אותו דבר פשטידה עזרא, פשטידה, מה זה פשטידה? בצק רגיל, ומיליתי אותו, כמו שעושים פשטידה, מיליתי אותו במה? בבשר, או בדגים, או בגבינה. אומר מרן זה לחם רגיל. בצק רגיל, לא פשטידה של תפוחי אדמה אצל בני עדתנו קוראים לזה מחמר או אומלט בצרפתית, כן? לא. פשטידה הוא מתכוון להגיד של בצק. פשטידה נאפת בתנור, בשר או דגים, כן? כמו סוג של בורקסים. אבל אתה לקחת בצק שהוא בצק. בורקס הוא מזונות לא בגלל התפוחי אדמה. כי הסוג בצק של בורקס הוא בצק של מה? של מזונות, הבנתם? אני לקחתי עכשיו מה? לקחתי בצק רגיל של לחם, שמתי בתוכו כמו סוג של סמבוסק, תיקחו בצק רגיל, ושמתי בתוכו מה? או בשר, או דגים, או גבינה, הבנתם? ואפיתי. לפירוש למעלה שבצק רגיל, ששמתי בו ממולא בדבש, כיסים, דבש, מה הוא היה? מזונות. ופה הוא ממולא במה? בגבינה. מה הוא יהיה? מוציא. מי רק יסביר לי למה? ההבדל, המשנה ברורה שואלת את השאלה. הכל אנחנו רק בזה, תגידו מה אתם מגדירים. הבנת את השאלה, רק מה ההבדל? הרי שניהם זה בצק. אז למה זה אמר שלום לבצק ונהיה המזונות? וזה מיליתי אותו בבשר. או מיליתי אותו בדגים, או בגבינה, לא יעזור כלום, עדיין נשאר המוציא. למה? מתיקות של מי? סעודה. של מי? ואז הוא... למה טרחתי להגיד? אם אני אקח לחם רגיל, עזרא, ואני מורח עליו דבש, מה אתה טועם עכשיו בלחם? מתוק. מה אתה מברך? אז הדבש לא עשה שום דבר. צריך שאפיה, אמרתם טוב, שאם אפיתי אותו, לא לבד, אלא עם עוד משהו, עם איזה תבלין, הוא הפך אותי למה? למה הוא הפך אותי? למזונות. למה אם עשיתי את אותו בצק עם גבינה? או עם דגים? או עם בשר? למה זה? איך? הוא עדיין נשאר בתורת לחם. למה? שאלתי ובקשתי למה? אני יודע מה כתוב. למה? כאן קבעת הסעודה, כאן לא קבעת. מה הפירוש קבעתי? שמה זה קינוח, פה זה לא קינוח. אז מה זה קבעתי? אם קבעתי גם שמה זה מוציא. אבל שמה בישלות על השם קינוח. מה ההבדל בין המשנה ברורה? אומר לנו הרב, זו ההגדרה. על כולם, גם שמה, אם אני בפועל אקבע עליו סעודה, מה זה יהיה? המוציא. אבל עד שלא קבעת, הדרך אצל הבריות, כשהם לוקחים בצק, והם ממלאים אותו כיסים של דבש, הבנו, או כל מיני תבלין כאלה ואחרים, הדבר הזה אצל הבריות באופן אוטומטי הוא כבר לא דבר שקוראים לו לחם. זאת אומרת, הוא לא הולך להיות עיקר סעודה של לחם שקובעים עליו סעודה. כשרוצים להוריד אותו לדרגה של לנשנש, לקינוח, אז עושים אותו עם ממלאים אותו דבש וכל מה שכתוב שם, אגוזים. אבל מה לעשות? כשבן אדם אומר לך, תשמע, אני אביא לך איזה סמבוסק, במקום שאני אביא לך פרוסה ותשים עליו אחר כך בשר, אני אעשה לך את הבצק עם הבשר, עסקת חבילה בתנור. וכי הסיטואציה הזאת אצל הבריות הפכה אותי גיא למה? להיות קינוח? לא, הולכים לשבת כמו שצריך. ואם אני מתגן את זה, זה שונה אם אני מתגן? כן, עברת למשהו אחר. גם בלי הבשר. אם עברת לטיגון, אבל איזה טיגון גיא? לא טיגון. יש לך כמו מאפה גרוזיני שזה פירש עם בשר בפנים, עושים אותו בעצם. כן, כמה טיגון? כמה שמן עמוק? לא כמה? צריך להיות שם עם גלגל ים לא לטבוע? איזה העומק של השמן? תגיד, מחבת דקה ואני שם שמן רק שלא ידפק לי? כן. אם רק שלא ידפק לי זה נשאר עדיין המוציא. אז עושים את זה על זונות לא דקה. אז אני אומר, כנראה שעושים איך שאני מכיר מה שאתה אומר וראיתי בסעודות בהזכרות, אתה רואה את השמן על הבצק. עושים, אבל הוא לא סופק, כן, הוא לא סופק. מה זה לא סופק? הוא לא סופק ברמות של לביבות, אבל הוא סופק. איך? שוכרים לך לפעמים את המאפים. את הסמבוסק.
סמבוסקים, פיצות, זה מה שאמר כן. שזה ממש עם גבינה בפנים. זה המזונות. הקלזון. כן. זה צריך להיות המוצי. המוצי. כן. בדיוק זה מה שאמרנו, והסביר לנו בטוב טעם ודעת, הרב, שההבדל הוא, האם דרכו של העולם לקבוע או שלא לקבוע. לכן, המשנה ברורה שואל בעצמו את השאלה, הוא אומר, איך אתה אומר שאם מילאתי את הבצק הזה במה? בשר, או לחילופין דגין, או לחילופין גבינה, עדיין ברכתו המוציא. שואל המשנה ברורה, ולא דומה לפת הבא בכסנין, שלמדנו למעלה בסעיף זין, שלא מברך עליו המוציא. אם הוא לא קבע סעודה, מברך עליו מהמזונות. הוא שואל מה ההבדל? תשובה, דשני התם. מה זה שני התם? שונה שמה מה? שאינם עשויים אלא לקינוח סעודה ולמתיקה. לכן זה עזב את המוציא והלך למה? למזונות. מה שאין כן פשטידה שממלאים אותה בבשר, עדיין דרך לאוכלה לרעבון. וכדי לסבוע. הבנת? כשאתה אומר לבן אדם, יאללה רק תעשה איזה משהו ככה, תעשה כינוח שתחזיק את הבטן וצא לדרך, אתה לא תביא לו סמבוסק עם בשר. כן? אם תביא לו סמבוסק עם בשר, תביא לו גם ממש סנדוויץ' עם בשר. יפה מאוד. וכמו שאר פת ובשר כשאוכל כאחד. לכן הוא אומר פשוט, שזה יהיה כמו מה? כמו שאכלת לחם רגיל עם בשר, וכי הלחם איבד את הלחם שבו? לא, גם כאן לא. כדי שערן נחסוך לו את השאלה, אז אני אמשיך את השורה הבאה במשנה ברורה, חזק, ונראה פשוט שאם הם עשויים רקיקים קטנים, ומה? הוא מעורב בהם פתיתים של בשר, וניכר שאינם עשויים כי אם לקינוח אחר הסעודה, אז דינן ממש כפת שמעורב בפירות, ובשאר מיני מתיקה, שאינו מברך עליהם ברכת המזון, וזה לא קבע עליי, בסדר? אז קיבלנו הסבר ברור, וזה החילוק. אני צריך לעקוב בזכוכית מגדלת אחרי הבצק הזה. מתי הבצק הזה מוגש לסעודה בתורת להשביע אותך מרעבונך, ומתי זה רק מה? קינוח. את השאלה עכשיו, יש לנו שאלה. כן. השאלה היא כזאת, אנחנו לומדים לפי פשוט המשנה ברורה, תלוי במה, למה הוא כיוון את הדבר. אם זה אני רק, בגלל שאני מכיר אותך ומפחד מכל מילה שלך, אז אני מעיר. לא למה אתה כיוונת, אלא מה העולם קובע. יפה. זה לא אינדיבידואלי. העולם עכשיו, לדבר שהולכים לחתונות ולזה, יש מה שנקרא סליידרים. כן, כל דבר תסביר לי. הסליידרים זה לחמניות קטנות כאלה, לחם קטן. קציצה, שאם אתה אוכל את זה לארוחה כמו בורגר, עם הלחמניה, אתה עושה המוצי, בכל הדעות, אין פה עניין. אבל פה עושים לך אותה מינים. לכתחילה, זה אפטייזר, זה נשנוש. לא עשו את זה... נשנוש, שמה העולם אומר נשנוש, כן? זה לא המגדיר, וזה לא ההגדרה. זה שאני צמצמתי לחם רגיל ועשיתי אותו בכמויות קטנות יותר, עדיין שם לחם עליו. חז"ל שם לחם עליו לכל דבר. צריך שיהיה שינוי במהות, לא בכמות. כדי לעזוב, מה שהתחדש פה, כדי שהוא כבר לא יהיה המוציא ויהיה מזונות, צריך שבמהות שלו הוא הולך לקינוח. העיקר הוא הלחם גם שם. הבנו, זה שהחלטתי לה... אני לא מבין את זה ככה לפי מה שהוא אומר. לפי מה שהוא רושם, זה מה... הוא הכין את זה... לא, אני מה העולם עושה. אתה מסכים בנוסח הזה, מה העולם עושה. אבל אני מוסיף. זה לא מה העולם עושה במובן הזה, אלא זה נמדד. אני אחזק את דבריי, בסדר? אני אחזק את דבריי כדי שתבינו אותי. תקשיבו טוב רבותיי לפרט, יש מחברי הזמן האחרון, שיש כאלה ניסו להטעים פה כל מיני טעמים כאלה ואחרים, ואני אוכיח הוכחה שלא ראיתי אותה כתובה, אבל תחשבו עליה, כן? ונדמה לי שיש צדק בדברנו, שהמדד הוא, זה לא בצורה של אינדיבידואלית, אלא חז"ל קבעו מתי זה המוציא ומתי לא, ולא כל שינוי באשר הוא, אני אגיד זה כבר נעשה לקינוח, וממילא השתנה דינו. אני אסביר רק רגע, אני אתן לכם דוגמה. כשמרן יכתוב בפירוש השני שלו, יש לו הרי 3 פירושים, מה זה פת,
הבא בכסלין. תקשיבו את הראייה, כי אני רוצה שתסתרו אותי. אז תקשיבו טוב לראייה. פת הבא בכסלין, מה היה הפירוש הראשון שראינו? בצק רגיל, שממלאים אותו כיסים במה? דבש, אגוזים, טבלין, כל מיני דברים כגון אל, נכון? סוכר, יפה. זה היה פירוש ראשון. פירוש שני, ויש אומרים שהיא עיסה שהערב בה דבש או שמן או חלב או מיני טבלין ואפה. יש כאלה אומרים, אתה תיקח, הפירוש השני, לא מספיק שזה יהיה בצק רגיל ויצקת לתוכו עכשיו כיסים של מה? של דבש, של גוזים וכו', כדי להפוך אותך למה? למזונות. לא. צריך שהעיסה עצמה הנילושה, כשהיא להשים את העיסה עצמה, היא עצמה צריכה להיות מעורבת במה? כל מה שהוא מונה כאן, או מפירות, או שיהיה בדבש, שמן, חלב, כל הדברים האלה, הם מתי? בעצם לישת העיסה עצמה. הרבה פעמים עושה לך פיצה, כן, לפירוש הזה, איך עשית את העיסה? מפירות, עם חלב, העיסה עצמה לפירוש הזה. אז זה הופך להיות מה? מזונות. רק רגע. מה העניין של השמן אבל? השמן לא הופך את זה למזונות. כמות של שמן, שאני שם שמן, עכשיו מרן אומר, והוא, כמובן בתנאי, שיהיה טעם תערובת מהפירות או הטבלין עיקר בעיסה. זה שהאישה תאפה לך לחם, היא שמה קצת שמן, אבל הדומיננטי שמה זה המים, וכשאני אוכל את הלחם הזה, זה לחם. זה ששמו קצת שמן, אתה לא מרגיש, ואתה לא נטעם בשמן עצמו, זה עדיין המוציא לכל דבר. מרן רוצה, בתנאי, שיהיה טעם תערובת מהפירות, או הטבלין, ניכר בעיסה. אתם שומעים? ברגע שאני טועם עכשיו, תטעם, אתה טועם עכשיו את מה? את המי פירות, לא מספיק שיבוא שם המי פירות, אלא אתה טועם את המי פירות בעיסה, או אז העיסה הזאת הולכת להיות מה? אני תמיד נצמד להגדרה של הרב. ישאלו אותי לפירוש הזה, זה פת הבא בכסלין, הבנתם? למה לפירוש הזה זה נהפך להיות העיסה עכשיו המזונות ולא המוציא עזרה? תמיד תצמדו לסברה של הרב. למה? איך? מה זה עושה במציאות? אז העולם עושים עיסה כזאת למה? לקינוח ולא להשביע לרעבות. זה תמיד ההגדרה. ולכן זה עזב את המוציא ונכנס למי? מזונות. בסדר? ברמה, זה אשכנזים. לא יודע, בחוץ לארץ יש לכם את הדברים האלה. בארץ אני נכנס ביום שישי, אתה מקבל חלות, כמעט לכם הפנים, גם יש לך של בית המקדש, כל הסוגים. ביצה, לא ביצה. ואז יש איזה ביטוי מפורסם, חצי מתוק. יש את המילה הזאת פה באמריקה, חצי מתוק? כן או לא? יש חצי. אתה שומע את המילה חלה מתוקה, חלה חצי מתוקה. בסדר? עכשיו אני קורא רגע את הרמה. בא הרמה ואומר, ויש אומרים, שזה נקרא פת גמור, אלא אם כן, הוא חולק על הפירוש השני של מרן. בא מרן ואומר, אם אני אוכל עכשיו לחמניה, שלשתי אותה, את העיסה שבאימה, עם מפירות, מה מרן אמר? בתנאי שאתה טועם את מה? טועם. כמה כמות של מפירות יש בעיסה? לא מעניין את מרן. מעניין את מרן שאתה מרגיש, תטעם. תמיד אני אומר לאנשים, ירון, אנשים מתחיל שואלים, עושה לי עכשיו פה איזה סקר דעת קהל בכל העולם, 400 איש, מה זה? למה מה זה? למה מה זה מותי? תטעם, מה דברך? תטעם. אני טועם, תטעם, טעם, מתיקות, אתה מרגיש את המתיקות מזונות. עד שלא קבעת סעודה, כן, 216 גרם ומעלה מזונות, ולבסוף על המחיה. ברמה, אומר למרן, שימו לב טוב, ויש אומרים, לא, שזה מה שאתה אמרת, זה עדיין לחם גמור. אלא אם כן יש בהם הרבה טבלין, או הרבה דבש, כמו מיני מתיקה שקוראים ליקיך. אתם יודעים את זה אשכנזים? עוגת דבש, שמביאים עכשיו ראש השנה עוגת דבש. עוגת דבש, אומר, ראית? זה לא רק נטעם דבש, כן? אלא הדבש בתוך העיסה הוא ממש
דומיננטי. מרגישים אותו, כן. אני ראיתי איך אשתי בריאה מכינה, עוגת דבש, ממש שופכת דבש, אתה רואה כמות רצינית מעורבת בתוך מה? העיסה עצמה. אומר הרמה, זה מזונות. אבל אם אתה תביא לי חלה, כן או לא? אז אתה מרגיש את המתיקות של הסוכר, ואז מה? אומר, זה עדיין לחם. כל העולם תמיד אומר, עזרא, תשמע את הראיה, העולם אומר, זה מחלוקת או לא, בין אשכנזים לספרדים. כן, אומר הרמ"א, וכן נוהגים. הרמ"א בא ואומר, מה זה, תסבירו את המילים האלה, מה זה וכן נוהגים? ככה אנחנו נוהגים שמה? מה אומר, וכן נוהגים שמה? שאם זה קצת מתוק. שאופים. איך? שאם זה קצת מתוק, אנחנו לחם, המוציא, נכון? אומר הרמ"א, וכן נוהגים. מסביר המשנה ברורה, מה זה וכן נוהגים? וכן נוהגים שחלה, שמרגישים בטעם מתוק, זה עדיין אנחנו רואים אותה בתורת מה? לחם. תשמע בדיוק את הראיה, אותה אני צריך את הראש שלך איתי. אז אתה מכיר את המחלוקת לפירוש השני, תקשיב מהר. לפי מרן, כדי להפוך למזונות, מספיק שאני טועם טעם של המתיקות של מי פירות. אומר לו הרמ"א לא ולא, היו לא תהיה, זה לא מספיק. אלא צריך שיהיה כמות מעורבת, כן? אלא אם כן יש בהם הרבה תבלין, או הרבה דבש, כמו העוגת דבש, ליקיך, שכמעט הדבש והתבלין הם העיקר. הבנת? ככה? זה נקרא מזונות. אבל אתה תבוא לעבוד עליי, אומר הרמ"א, תיקח לי לחם רגיל, ותגיד לי, תטעם, אתה טועם קצת מתוק סוכר, זה כבר נהיה מה? מזונות. אומר הרמ"א למרן, לא, זה לא יהיה. עכשיו תשמעו טוב. אומר הרמ"א, וכן נוהגים. וכן נוהגים, מה זה וכן נוהגים? מסביר המשנה ברורה, כך כתוב בדרכי משה. הדרכי משה מדבר על הבית יוסף, כן, על הטור, אומר, וכן נוהגים שאופים ללחם משנה פת עם מעט שמן וטבלין. מה הוא אומר? תגידו את הראיה שלו. שמעט. הוא אומר, בוא תסתובב אצלנו במדינותינו באשכנז, כל מקום שתלך, בסדר? אתה תראה שאנשים מה עושים? מה עושים? אופים את הדבר הזה, כן? עושים אותו לחם משנה. הם רואים בדבר הזה בתורת לחם. אז עכשיו לא הבנתי. אז מה הוויכוח בין מרן לרמ"א? גם מרן, לכאורה תגיד לו, אם תספר לו סיפור, שבמדינות מסוימות עושים את זה בתורת לחם, אז עזבנו את מה? את העשייה לקינוח, ועברנו אוכלים את זה בסעודה לרעבון. אז איפה הוויכוח? אז איפה הוויכוח? אני שואל, אז איפה הוויכוח? הכמות. שאנחנו הספרדים, מספיק אני לא שואל איפה הוויכוח, אני שומע את הוויכוח. אני שואל אם האינדיקציה זה איך העולם משתמש בסוג פת הזו. אז אם בא הרמ"א ואומר, תסתובב בכל מדינות אירופה, אופים חלות לשבת, לרעבון, לסעודה, ושמים סוכר, זה הלחם שלהם. אז מרן גם יחלוק, הוא אומר לך זה הלחם, מה מרן אומר? לא, לא. לא, שמת סוכר, כיוון שבזמן התלמוד, הדבר הזה נקבע לפירוש הזה, שזה פת הבא בכסנין, לא יעזור כלום, לא ישתנה כלום ממרוצת הדורות. שמעת מה שכתוב במרן? אם לא, לא יודע מה מחלוקת. אני בא לענות לו, אם ביום מן הימים, הבצק הזה, זה בצק של לחם, בעולם עכשיו עושים את באותו בצק לנשנוש, אני תופס אותו על המילה, זה לא יעזור. זה כמו שתגיד למרן, באשכנז, כולם עושים את המתיקות הזאת, ועדיין רואים בזה מה? לחם. מה קרה למרן? לא קרה שום דבר. אותו דבר להפך, הבנתם אותי? המדד הוא, כשחז"ל קבעו, לכל פירוש, מהשלוש פירושים, כשהם קבעו, מה מגדיר לחם, מה מגדיר מזונות, נגמר סיפור. אתה לא תבוא תגיד לי היום שמה, אצלנו זה הלחם, אצלכם זה לא שייך. אני חושב. כן. אפשר. כן. המחלוקת פה, בינינו לבין האשכנזים, איך שאני רואה את זה. וזה מחלוקת. כן, זה עדיין מחלוקת וככה אנחנו... עד שהוא לא אמר וכן נוהגים אין לי בעיה. אם זה ויכוח בפרשנות, קיבלתי. אבל הוא אומר לך בוא למדינות שלנו, זה הלחם. בלחם רגיל... אז מה הוויכוח? זה הלחם. אז מה הוויכוח? בלחם רגיל, שהאשכנזים רושמים ברכתו מזונו, כן?
אנחנו הספרדים עדיין יכולים לעשות עליו המוצי, למה? אוי ואבוי, בדיוק הפוך. הפוך. למה? אם לא ניכר. אם הם יגידו מזונות. לא ניכר, אני לא הולך על כמות. אם הם יגידו מזונות. רשום עליו, ברכתו בורא מיני מזונות. אם הם יגידו מזונות, יכול להיות שאנחנו זה שהכל. אתה אומר איזה... לא, אתה תראה דרגה. לא. לפי ההלכה. כן. אם אני עכשיו... למה הם צריכים שיהיה רשום עליו ברכתו מזונות? כי הם צריכים כמות. הם צריכים מעל 50%. אפילו הם. אפילו הם. כן, והם גם צריכים ניכר. כלומר, אם יכול להיות... מה זה צריכים? אצלם הניכר לא בטעם. בכמות זה המודד. לא, הם גם צריכים טעם. אין מצב עלי אדמות. בעולם אין מצב שיהיה כמות של הרמה ולא יהיה ניכר בטעם. אוקיי, יש כאלה. יכול להיות מצב שניכר בטעם והכמות מועטה. זה הנוסח הוויכוח ביניהם. אני אכלתי מזונות שלהם שרשום ברכתו מזונות, לא טועם שום מתיקות. זה אולי בקורונה, שאנשים איבדו את הטעם. במטוס, באלעל אתה תאכל, לא מתוק, לא משנה. איך הרב ערן, אתה אומר דברים שעשוי לשתוק. אני אוכל הרבה מתוק. ואז מה? אני שוקולדים כל היום. אני בשבילי שיהיה מתוק, זה צריך להיות הרבה סוכר. חזרנו עוד הפעם, אינדיבידואלי זה לא נמדד, בעולם, ניכר אתה. כן, כן. האשכנזים צריכים כמות וצריכים טעם. עוד הפעם אתה עם המילים האלה, זה לא נכון בהגדרה. לא נכון בהגדרה. אין מצב של כמות ולא ניתן, של האשכנזים. זה? הוא אומר לך כמעט הדבש והתבלין הם מעיקר, לא יהיה טעם. מה עוגת דבש בראש השנה שלו? עוגת דבש, לא יהיה טעם. מרן אומר תביא לי לחמניה, חלס, זה מה שאמרתי לכם, חצי מתוק. אומרים היום בארץ, הם לא מכירים חכם. מה זה בארץ חלה מתוקה? חצי מתוק, אין את זה פה. כבוד הרב אומר לי כל מה שרשום עליו מזונות. לאשכנזים? אני ישר מזונות. הרבנות, הכשרות באה וכותבת מזונות. מזונות. לא יודע מי זה הרבנות ומי זה הכשרות. בדיוק, זה מה שהוא שואל. אני ישר אומר מזונות. אתה בתור ספרדי קצר ולעניין, לא מברך, טועם. מתי אמת אינה טעונה ברכה, מסכת ברכות דף י"ד. מתי אמת אינה טעונה ברכה. מותר לך לטעום? לא, אתה לא צריך לפחד, בלי לברך. טועם, מרגיש מתיקות, אתה ספרדים, מזונות. לא מרגיש? לבסוף, יופי. לא מרגיש המוציא, זה לטובתך, אם אתה מחפש מזונות. אם אני לא מרגיש מתיקות, אני עושה המוציא. ודאי. אז אני אומר שיש מצב. אשכנזי, טועם מתוק, וזה עדיין המוציא. טועם מתוק, וזה עדיין המוציא. כי יש פחות. כן. יפה. אבל עכשיו, ואם יהיה את האשכנזי בעיסה הזאת, ואם יהיה פה מזונות לפי אשכנזי, ואומר שלשיטה... 150. כן, לשיטה... ואני טועם ולא מתוק. אני יכול לעשות המוציא. לפי הלכה פשוטה, כבוד הרב. אוי ואבוי לי. למה אוי ואבוי? ולנפשי. למה? מה אתה אומר? אתה מבין מה שאתה מדבר. אני לא צריך כמות. אתה מבין מה שאתה מדבר. אני לא צריך כמות. אתה הספרדי לא צריך כמות. אז אני טועם. אבל אם הוא לא סומך על טעם, הוא רוצה כמות. על אחת כמה וכמה, שאם יהיה כמות גדולה של מתוק, שאתה תטעם מתוק. רואי, או שאני טועה, או שאני איבדתי תחושה ריח. עוד פעם, אני שואל שאלה. כן. לא ראיתי כמות, לא יודע כלום. תטעם, כן. אתה ספרדי. ערן יצחקי, טועם מזונות. טעמתי, לא מתוק, עושה המוציא. נכון. ולא מה? לכאורה, זה ברכתו מזונות. לפי העולם הולכים, לא על פי, לא? רגע, הוא אומר העולם, הוא לא, העולם יטעם, לא טועם מתוק, לא אבל טועם מתוק זה המוציא. זה אומר את זה בתור המוציא. אינדיבידואל. יכול להיות מצב שאני אבל טועם. כן, אבל הוא אומר לך לא לפי הטעם של לפי מה הטעם של המוציא. אתה טועם ולא טועם מתוק. לא טועם, המוציא. לא אתה, העולם. העולם, זה מה שאני אומר. לא, אבל זה אינדיבידואל. אתה אם אתה נורמטיבי. מכל אמרת לי אוכל כל היום שוקולדות, אז אני לא יודע מה האינדיקציה שלך. הנורמטיבי בעולם, בן אדם ממוצע בעולם, טועם מתוק. שנייה. העולם. רגע, עכשיו נכנסת לסוגיה אחרת. למה? זה אמרתי לך מהרגע הראשון, אני עוקב אחריך. אני יושב בשולחן, אני נותן למישהו אחד לטעום והוא יקבע לכולנו? זה מה שאתה אומר? זה לא אינדיבידואל. מי זה יקבע? לפי מה שיקבע. זה אינדיבידואל או לא אינדיבידואל? לא אינדיבידואלי בצורה של אדם נורמטיבי. אתה מפחיד אותי, אתה אומר לי שאתה רגיל למתוק ושוקולדות, אז אני לא יודע למה אתה קורא מתוק. אני לא יודע למה אתה קורא מתוק. אולי אתה תגיד לי זה לא מתוק ובעולם זה מתוק. זה נקרא שם מתוקה. אני מתוק, מה שמתוק בשבילך לא מתוק בשבילי. אז אני אומר, מה הממוצע בעולם? נורמטיביים בעולם. הבנת? זה התכוונתי להגיד. אדם נורמטיבי טועם. כן, אומר לך מתוק. אומר לא מתוק. לא מתוק? לא מתוק. אז זה לא מתוק. יופי, עשה מוציא. כן.
ולכאורה זה היה רשום עליו ברכתו מזונות. יכול להיות מצב כזה? זה אולי רב של רפורמים. כבוד הרב, יכול להיות מצב כזה? אז אמרתי, אז לא בגלל המתוק. איזה כמות, תגיד, מה הוא מדבר? כמות של דבש בפנים? אתה לא טועה מתוק, הוא לא אומר, אתה לא טועה מתוק. מה אתה עושה איתם בשיעור? זה האש, אבל זה השאלה. איזה אש? לא, מגיע, רגע, דבש, אתה לא טועה מתוק? אז זה לא מדבר. אם זה יהיה מזון, רגע, איפה ערן? יש עוד פירוש. אם זה יהיה בגלה, אתה טועה מתוק? בגלה, זה יהיה מתוק? לא, מלוח. למה אתם נצפדים למתוק? אם יהיה סוג בצ... זה מה שאומר. יש שינוי בעיסה. אם יהיה עוד פירוש שלישי, כוססים. לא, זה משנה. אם הבצק יהיה, כוססים אותו, אז מצד זה הוא נהיה מזונות, זה עוד פירוש. אבל אם אתה מקבל לחמניה רגילה, שלא כוססים אותה. לא. מעל 50% יש... והנדת שבא לעזוב את המוציא למזונות, לפי מרן מטעם מתוק, לפי הרמה לא מספיק, צריך שיהיה כמעט העיקר. תקשיב למילים. כי הרמה אומר למה לא מספיק לטעום, צריך כמות. 80% זה אומר שאם יהיה לי כמות, על אחת כמה וכמה שאני אטעם את ה... בוא אני אעזור לך, אבל אני לא מכיר פירוש הכי מציאות. מה שהוא מנסה להסביר, כן, רק רגע. יש פה לחם, כן. יש לחם פה, כן. הרב מדבר. יש לחם, ערן, הרב שלך מדבר. הוא מסביר. יש פה לחם שהם כותבים עליו לחם שעשו איתו רוב ביצים. כן. אז הכשרות החליטה, אנחנו כותבים על רוב ביצים, כמו שבארץ יש לרב חצי מתוק, לנו יש קוראים לזה לחם עם ביצים. מה זה לחם עם ביצים? לא לחם רגיל עם ביצים של פשוט הם שמים יותר ביצים משאר שורה. אז זה מזונות. אז הם כותבים מזונות, אבל ערן בא ואומר, רגע, אתה הלחם הזה קובע ככה, אני טועם אותו, לא מרגיש אותו. הוא לא מרגיש כלום. לחם עם כמות של אשכנזים, שיש כמות ביצים שהפך אותו למזונות לשיטתם, אתה תטעם בו שוני בבצק מבצק רגיל. פשוט וברור. פשוט וברור. אם אני לא איתם... אתה תטעם, אתה לא צריך לטעום מתוק. אתה צריך לטעום את מה שהפך אותו למזונות. הבנת? אתה לא... יש אחד אומר לך, תקשיב, אני רק טעמתי קצת לפי מה, אני כבר מרגיש את הביצים. אבל זה לא כזה דומיננטי. רק הצבע שלו אתה רואה שזה ביצים. אבל אם אני אשים את הכמות שהאשכנזים רוצים, ודאי אני אטעם את מה שמרן רוצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. לא הספקתי כלום, הרב ערן, אתה לא נותן לעשות, שתהיה בריא. אז מחר אני רוצה לשאול שאלה. מה השאלה שלי? מה אני עושה עם לחוך? קבעתי סעודה על לחוך, מה אני אברך בסוף? מה אני אברך בהתחלה? יש קביעות סעודה? מה אני עושה עם מלאווה? מה אני עושה עם ג'חנון? בסדר? אבל אם הרב...